אבל את חשבת גם אז, בעניין של אנחנו, אני רוצה לתת אותם במבחה וכל מיני יותר מידי בכלל. אבל מי? מה אתה יודע במבחה? כן, בואי נגיד. כל הילדים וכן, ילדים וחדים, כל הילדים. כל הילדים, תתקל את העת יש לנו. כל הילדים של האחים. כל האחים קרים שם. וואי, התרגש עד כדי לרצות מפגש משפחתי, זה קיצוני קצת. בואי, בואי. היום חוגגים יום הולדת של אביבה באיחור של יום אחד. תודה רבה. הצלעות שלב אל. אוי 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 אוי. מה מידה לשם? כן, כן, ילדה, טובה וגדולה. כן, אני אחזיק אותך. רוצה מים? יין למים? כן, יואבת. אצבע, אצבע. טוב, אצבע, מה? לא, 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 לא. לא? אפילו לא אצבע. אני אתן לה, אבל אל תדאג. יואבת? אני צריך שאתה תיתן, אני... לא, פשוט שלא תספוג את חמת זעמה של לילך. אתה מצלם את תמר? אני מצלם את תמר ואותך ואת לילך ואת כולכם. תגידי מה שאת יודעת להגיד, שזה כיום אבא. תגידי אבא. זה כבר לא רחוק מאביבה. לא לבכות. הנה, הוא גם מתעורר. היא יושבת יפה מאוד. עוד מישהו התעורר? כן, עיניים פתוחות. היא יושבת ממש יפה מאוד, תראי. אני כזקת. בוקר טוב. היא צריכה תמיכה כאילו למטה שלה. בסדר, הנה. ככה היא גם רגילה לשבת.